פרס ירושלים לתקשורת יהודית לשנת תשפ"א מוענק בזאת לאשת התקשורת סיוון רהב מאיר. יעלו ויבואו אל הבמה חברי הנהלת קבוצת בשבע. יחד איתם אני מתכבדת להזמין אל הבמה את אשת התקשורת סיוון רהב מאיר. סיוון רהב מאיר, בת 39, נשואה לידידיה, אימא לחמישה, גרה בירושלים, עובדת בתקשורת הרבה מאוד שנים, אבל בשנים האחרונות מנסה לעבוד בתקשורת בצורה קצת אחרת, לייצר איזשהו חיבור של תורה ותקשורת. זה התחיל בפוסט קטן בפייסבוק על הפרשה, פייסבוק מיד מעדכנת, זה הפוסט הכי פופולרי שלך אי פעם. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני, זו טעות. למחרת הטעות הזו חזרה על עצמה, וכך היא חוזרת על עצמה כל יום. התחלתי כל יום לכתוב קטע יומי. זה הפך למין פרויקט כזה, התנדבותי, קבוצות בוואטסאפ, מאות אלפי אנשים שמנויים, מקבלים את זה בכל פלטפורמה וגם בכל שפה. והקטע היומי הזה שאני בסך הכל כותבת בבית בירושלים, מתורגם ליותר מ-10 שפות. אני לא איזה רבנית ולא מומחית, וזה גורם לי גם ללמוד. כלומר, ממש בגלל שאני יודעת שאני צריכה לפרסם, אז אני לומדת. זה בעצם עושה אותי בן אדם הרבה יותר רציני. אז כל הפרויקט הזה, זה הזדמנות להודות לקהל, שבזכותו גם אני צריכה להיות מחוברת לתכנים האלה שאני רוצה, אבל אתם יודעים איך זה. תודה רבה לאנשי עיתון בשבע, לדודו סעדה, לוועדה, קטונתי. זה מיועד לאנשים, מפעל חיים, כן? לסכם שנות חיים. ברוך השם, אני חושבת שאני עוד צעירה, יש לי עוד הרבה תוכניות. אבל כיף, תודה, מחמיא, וזה לא רק שלי, יש הרבה מאוד אנשים שמעורבים בכל הפרויקטים, בכל מה שאני עושה, וזה בהחלט מגיע גם להם, וגם לקהל שמגיב יום-יום, ובעצם זה סוג של מסע משותף. תודה. שומעים? לפני שריבקי תקריא את הדברים, אז אני רוצה להגיד לכם שקיבלתי עכשיו את הספר הזה, ימים באים. זה ספר חדש שגם דיברנו עליו ששבוע שעבר ברדיו, סיוון ואני, על מעגל השנה בהוצאת ידיעות אחרונות, ואני רוצה להמליץ לכם לתת אותו מתנה לפסח. אחלה ספר, יפה. ריבקי. פרס ירושלים לשנת תשפ"א לתקשורת יהודית, מוענק בזאת לאשת התקשורת סיוון רהב מאיר, על פועלה המבורך כעיתונאית, פובליציסטית ומנחת טלוויזיה, המנגישה את עולם התורה ופרשת השבוע בזווית אקטואלית.